נעים מאוד, נעים מאוד. קודם כל אני רוצה לברך את הידידים שלנו מיפן בשלום. מינסן, ניהון קרא, יוקוסו, אוהדי קרסאי משתה. שלום ומוטה ומקשתה טוב. ברוכים הבאים לירושלים. אני בעצמי יצא לי להיות ביפן לפני שנתיים. עותק שירה ניהון, נינם מי ניהון מונסר צ'אנסוי משתה. והבנתי מיד את הקשר העמוק בין העם היהודי וישראל לעם היפני ויפן. גם יפן וגם ישראל הצליחו למרות מצב אובייקטיבי קשה וחוסר באוצרות טבע להתקדם, להצליח ולהיות תרומה לכל העולם. ואין לי שום ספק שישראל ויפן ימשיכו במסורת של יחסים טובים, של שיתופי פעולה, ונמשיך לעבוד ביחד בכל התחומים. My elder brother came to look for me at my school. He said to me, our family is okay, but our house may not. Only then the word tsunami came to my mind. בשבילנו זה היה אך טבעי להיות בין הראשונים אחרי הצונמי הנורא, לבוא עם כל מה שאנחנו יכולים לעזרת הידידים שלנו ביפן. ואני גם שמח מאוד להנציח את המפגש המיוחד הזה בינינו בתמונה.